פרפר שלי. כתבה ריקי זקן. היי פרפר, פרפר שלי, בוא ושב לי על כתפי. נטייל בין הפרחים ונריח שושנים. היי פרפר, פרפר כתום, התחבא אחרי וילון. בוא וצא פרפר קטן, נטייל יחדיו בגן. הו פרפר, פרפר יפה, אנא ממני תתחבא. היי פרפר, אני חבר, בוא ויחד נטייל. היי פרפר, פרפר שלי, בוא ושב לי על כתפי. נטייל בין הפרחים ונריח שושנים.